מוכנים? אין חגיגה בלי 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 עוגה. אין חגיגה. עוד לא, עוד לא, מאור. בלי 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 עוגה. כולם ביחד. איפה, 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 עוגה. עכשיו מאור יעשה פוג גדול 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 ויקבל את הנרות חזק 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 חזק. עוד פעם, יופי, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, חזק חזק. בראבו! שתזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. אתם רוצים לאכול מהעוגה? כן. קדימה דינה, תפסיקי.